תניא ליום ט' חשוון שנה מעוברת, אנחנו ממשיכים בסימן כ"ו באיגרת הקודש. בימים האחרונים דיברנו על עבודת הבירורים, מה הכוונה עבודת הבירורים. בעולם שלנו הטוב מעורבב עם הרע, יש ניצוץ אלוקי, אבל הוא מוסתר על ידי קליפות, וכשאנחנו מתעסקים עם העולם בצורה הנכונה, למשל אוכלים אוכל מותר לשם שמיים, אז אנחנו מעלים את הניצוץ שהיה מוסתר בתוך קליפה, מעלים אותו לקדושה. אותו דבר אומר אדמור הזקן, יש עבודת הבירורים גם בלימוד התורה, כי גם בתורה יש את הקליפה, יש את השאלות והקושיות שמסתירות על התשובה הסופית, וכאשר אנחנו לומדים ומתייגעים בשכל להבין את כל השאלות טוב טוב, ואז מגיעים לתשובה הסופית האמיתית שזה דבר ההלכה, זה רצון השם בסופו של דבר, אז גם כן אנחנו מוציאים את הניצות של הקדושה מתוך השאלות שזה הקליפה. היום אדמור הזקן מוסיף ואומר שמי שבעיקר יש לו כוח לפעול את הבירור הזה, זה דווקא אנחנו כאן בעולם התחתון יותר מאשר בעולמות העליונים, נראה את זה בפנים, נמצאים בעמוד 288 בשורה האחרונה. והנה העליונים, אין בהם כוח לברר ולעלות מהשבירה שבקליפת נוגה, אלא התחתונים לבד, הכוח הוא בעיקר אצלנו בעולם התחתון. למה? לפי שהם, אנחנו שנמצאים כאן בעולם התחתון, מלובשים בגוף חומרי, משחה דחיביה, כמו אור הנחש, גוף מאוד נמוך מקליפת נוגה, והם מתישים כוחה בשבירת התאבות, והתקף יסית רעך, והתפרדו כל פולי אבן. מצד אחד יש חיסרון שיש לנו גוף חומרי, מצד שני, דווקא בגלל שהנשמה שלנו מלובשת בגוף חומרי, אז יש לה כוח, על ידי שהיא שוברת את התאבות ועושה את כאפיה, אז היא מפרידה, התפרדו כל פולי אבן, היא מוציאה את כל הניצוצות שכלואים שם בפנים ומעלה אותם לקדושה. ולכן באים העליונים לשמוע חידושי תורה מהתחתונים, מה שמחדשים ומגלים תעלומות החוכמה שהיו כבושים בגולה עד עתה. מה הכוונה היו כבושים בגולה? שעד עכשיו לא ידעו מה היה הלכה ולא ידעו מה רצון השם, ועל ידי הלימוד והגיעה השכלית ביררו את רצון השם, אז הוציא אותו מהגולה. וכל איש ישראל יוכל לגלות תעלומות חוכמה, לגלות ולחדש שכל חדש, כל אחד אגב שייך לזה, לגלות ולחדש דברים בתורה, אין בהלכות, אין באגדות, אין בנגלה, אין בנסתר, כל אחד כפי בחינת שורש נשמתו. אומר אדמור הזקן, לא רק שכל אחד יכול לעשות את זה, לכל אחד מחויב לעשות את זה, הוא מחויב בדבר להשלים נשמתו, ככה הוא משלים את התיקון של הנשמה שלו, שהוא מוציא, כמו שבמאכל הוא מוציא את כל הניצוצות ששייכים אליו מאותם מאכלים, אז כך גם בלימוד תורה, כל אחד בחלק שלו בתורה, צריך להוציא את הניצוצות על ידי החידושי תורה שהוא אומר, על ידי החידושי תורה שהוא מחדש, על ידי מה שהוא מוסיף בתורה. מחויב בדבר להשלים נשמתו בעלת כל הניצוצות שנפלו לחלקה או לגורלה כנודע. כל אחד, הנשמה שלו, יש ניצוצות שמחכים לו בחלק אחר בתורה, שאותם הוא צריך לברר ולהוציא מהגלות. וכל דברי תורה ובפרט דבר הלכה היא ניצוץ מהשכינה, בוודאי שכל דבר תורה זה ניצוץ מהשכינה, שהיא היא דבר השם, כדאית בגמרא, דבר השם זו הלכה. זה מה שלמדנו בתחילת האיגרת הזאת, סוד מלכות דאצילות, המלבשת לחוכמה דאצילות, ומלובשים במלכות דיצירה וירדו בקליפת נוגה בשבירת הכלים. הכל מגיע ממלכות דאצילות, אבל מלובש במלכות של העולמות התחתונים יותר, עד שיורד ממש לקליפת נוגה. וזהו שכתוב בגמרא, כל העוסק בתורה, אמר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליו כאילו פדעני, כאילו הוא מוציא אותי מהגלות. למה? כי שוב, דבר ההלכה זה ניצוץ של הקדוש ברוך הוא, ניצוץ של השכינה, ועד עכשיו הוא היה מוסתר, ועכשיו שאני למדתי את זה טוב והבנתי את התשובה, או שבכלל חידשתי בתורה, אז הוצאתי הלכה חדשה. הוצאתי דבר תורה חדש, כאילו שהוצאתי את זה מהגלות. מעלה אני עליו, אומר הקדוש ברוך הוא, כאילו בדעני ואת בניי מבין האומות, עובדי גלולים מבין אומות העולם. עד כאן.